חזרנו, ערב טוב לסגנית שר החוץ, חברת הכנסת ציפי חוטובלי. שלום דנה. נתחיל עם הטרור בדרום, טרור העפיפונים. ראש הממשלה הורה לקצץ מתקציב הרשות הפלסטינית הערב כדי לפצות את החקלאים. עד כמה זה יכול להתממש? קודם כל, אני חושבת שזאת החלטה מאוד חשובה שצריכה להתקבל. הנושא הזה בעצם שהפלסטינים יבינו שיש מחיר להצתות טרור שיש להם מטרה להרוג, להשחית, לפגוע ברכוש ובאמת לפגוע בחיים בסופו של יום. זאת פעילות טרור לכל דבר ועניין. ראינו בעצם את השדות המפויחים שיכולו להיגמר גם כן באסון מאוד מאוד גדול. ואני חושבת שמאחר והחקיקה הישראלית היום אימצה את המודל האמריקאי, הטיילור פורס אקט המפורסם, שאומר בעצם שאתה יכול לקזז מכספי הרשות הפלסטינית את כספי השימוש שלהם האקטיבי בטרור, אני בהחלט חושבת שזה מסוג המקרים שצריך לעשות את זה, ואני חושבת שכדאי מאוד שנחיל את זה על המקרה הזה. כן, אבל אנחנו בעצם לא ממש רואים תגובה ישראלית לטרור העפיפונים, אנחנו רואים את השדות המפויחים, את הייאוש של החקלאים בשטח. איפה התגובה? תראי, כל היחס לנושא הפעילות המבצעית שהתקיימה בעזה בשבוע שעבר, צריך להבין שזאת באמת מתקפה מאוד מאוד גדולה. מאז צוק איתן לא הייתה תקיפה כזאת. אנחנו כן, המטרה שלנו בסופו של יום זה להגן על תושבי הדרום. הסיפור הזה של הנזק החקלאי שנגרם הוא בלי ספק מצער מאוד, ואנחנו נפצה אותם בכך שאנחנו נשתמש בכספים האלה, שאני באמת מאוד מקווה שההחלטה הזאת תתקבל בהקדם, ואנחנו בהחלט נעביר אותם לחקלאים כדי שהחקלאים יוכלו לשקם כמה שיותר מהר את הפגיעה הזאת שנגרמה להם. אבל לגבי כמה אפשר לפגוע וכולי, צריך להבין שישראל מנהלת כאן מערכה מאוד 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 מורכבת מול הקהילייה הבינלאומית. ראינו את החלטה של מועצת הביטחון של האום, ראינו את ארצות הברית עומדת לצידנו, בעצם יוזמת, ניקי היילי השגרירה האמריקאית באום, יוזמת מהלך שאומר חמאס הוא האשם, חמאס הוא הגורם המרכזי, צריך לפנות אליו את האצבע המאשימה. ולעומת זאת יש מדינות שהולכות באופן, הייתי קוראת לזה מסורתי, הזכרת את הקהילה הבינלאומית, הזכרת את הקהילה הבינלאומית, ואנחנו רואים שלמרות שאנחנו הנפגעים ואנחנו הסופגים, דעת הקהל העולמית לא ממש איתנו. לא מדויק. אני יכולה להגיד לך שבשבוע שעבר פגשתי את המקביל הבריטי שלי. הייתה לנו שיחה, בריטניה נמנעה בהחלטה הזאת. אנחנו ממש דרשנו וביקשנו מכל השותפות, מכל בעלות הברית שלנו, לא לתמוך בהחלטה ביוזמה הקואטית. אמרנו את זה באופן חד משמעי. חמאס הוא הנושא באחריות על כל מה שקורה. כל מי שבעצם נהרג במסגרת האירועים על הגדר, היה טרוריסט, היה פעיל טרור, זה דובר חמאס בעצמו הודה בדברים האלה. וצריך להבין, מי רוצה לפתור את הבעיות של עזה, שיבין שכל עוד חמאס שולט, אנחנו נמצא את עצמנו בפני מציאות שבה האוכלוסייה הזאת שתמכה בחמאס באופן אקטיבי, גם את יודעת, הרבה פעמים מציירים את העזתים כמסכנים ואומללים, הם בסופו של יום בחרו את חמאס כארגון הטרור שישלוט בהם, ואנשים האלה תומכים באופן אקטיבי. כן, אבל מה לגבי המחוות שלנו, שיקום תחנת הכוח שהם שרפו, תחנת כרם שלום, האם לדעתך צריך לעשות עבורה מחוות הומניטריות? אני אישית סבורה שישראל, אחרי התנתקות מאז שהתנגדתי לה ברמה הערכית, אני חושבת שאי אפשר לשלם פעמיים. כלומר, אם את שואלת אותי, היה ראוי שישראל תנתק את חבל הטבור הזה מעזה, והיה ראוי יותר שישראל תנהל מערכה כמו שהיא מנהלת מול כל גורם עוין שיש, כמו שאנחנו מנהלים את המערכה מול חיזבאללה. המציאות הזאת שבה אנחנו מצד אחד צינור העברת סחורות לרצועת עזה, ומצד שני אנחנו נלחמים, הדבר הזה הוא באמת דבר מאוד מוזר, מאוד לא קונבנציונלי. כשאני תדרכתי שגרירים והסברתי להם איך מעבר כרם שלום משמש ביד אחת להעברת ציוד וסחורה שהיא לא מסכנת את ישראל, ומצד שני אנחנו מנהלים מערכה מאוד מאוד כבדה בזה שחמאס מנצל לרעת טוב ליבו של העולם ועושה שימוש, את יודעת, בכל הכספים האלה כדי לבנות מנהרות טרור. זה מצב מאוד מאוד לא תקין. בטווח ארוך ישראל תצטרך להתנתק לחלוטין מרצועת עזה. אני נגד כיבוש הרצועה. כל הדיבורים האלה שנשמעו בשבוע שעבר הם דיבורים שאין להם יסוד ואין להם שחר. ישראל אחרי ההתנתקות למעשה לא יכולה להחזיר את הגלגל לאחור, ובוודאי לא במציאות שנוצרה. אני חושבת שנכון לראות את עזה כישות עוינת, וישראל צריכה לנתק את חבל הטבור שלה. ונושא אחר, ראית בוודאי את הרעיון של ראש המוסד לשעבר תמיר פרדו בתוכנית עובדה. מה דעתך על ההתבטאויות שלו? תראי, קודם כל אני חייבת להגיד שיש לי ממש שעת נפש מאוד מאוד גדולה מהמניפולציות התקשורתיות, מזה שבעצם לוקחים פעילות סופר לגיטימית של ראש ממשלה שרוצה להחליט שפרויקט מסוים, שהוא פרויקט שיש לו שותפי סוד, צריך לא לדלוף החוצה, ואנחנו כולנו יודעים כמה סכנת ההדלפות היא סכנה חמורה. אני חייבת להגיד לך שמאכזבים אותי מאוד.
מאוד, אנשים בכירים בתוך מערכות הביטחון, שאחרי שהם פורשים מתפקידם, במקום להישאר ממלכתיים ולהבין שיש כאן באמת אחריות שנמשכת לכל החיים, הם הופכים להיות פוליטיקאים קטנים. זה מה שמאוד מצער אותי, okay. וזה מה שראיתי בעצם בריאיון הזה. סגנית שר החוץ, ציפי חוטובלי, תודה רבה. רק משפט אחרון, בהצלחה גדולה לנתניהו במסע החשוב שלו לבירות אירופה, המסע המדיני החשוב ביותר מאז פרישת ארצות הברית מהסכם הגרעין. אנחנו צפויים למעשה פעם ראשונה לחשיבה מחדש אירופאית, מה עושים בעצם עם מציאות שבה ארצות הברית היא כבר לא חלק מהסכם הגרעין, ואירופה תצטרך להתחיל לחשוב על הסכם חדש, ואני מאחלת לנתניהו הצלחה. תודה רבה.